פינו את התקווה ואין רפואה, שאבא חולה ואימא והקופה ריקה, פינו את התקווה וגם את הבושה, פינו כל מה שנקרא, פינו את התקווה וראש העיר אמר כקומוניסטים פילים, ושוב חזר לבנות עוד מגדל יוקרה, פינו את התקווה ורק לפודל הלבן יש מלונה, פינו את התקווה וזרקו אותנו מהקור לצינה, פינו את התקווה עוד אונייה שוקעת בדם, פינו את התקווה הקפטן חוגג ומחורר את צירות ההצלה שבים, פינו את התקווה קר בחוץ יותר מבשנה שעברה, פינו את התקווה ושיר מינוסיצקי מבטיחה לנרקומן שלא יחזור למעברה, פינו את התקווה בשקרים, בסמים, בכזבים להמונים, פינו את התקווה בפנטזיות על גאולה ומציאות של עינויים, פינו את התקווה באיומים, במעצרים ובלי תגים, פינו את התקווה וקשה להבין את אלה החוגגים, פינו את התקווה, אני פוקח את עיניי, פינו את התקווה, נקבו את שיריי, פינו את התקווה, אכילו את קיניי, פינו את התקווה, העיפו את מלאכיי, פינו את התקווה, אבל אתם עייפים ולא רוצים עוד לחוב, פינו את התקווה ויאללה אודרוב לרחוב, פינו את התקווה ויאללה אודרוב לרחוב, פינו את התקווה ויאללה אודרוב לרחוב, פינו את התקווה, אבל האמת ממיינת להתפנות, פינו את התקווה, אבל אי אפשר לפנות תקוות, פינו את התקווה, אבל התקווה אותנו לא עזבה, פינו את התקווה ויאללה אודרוב ילדים לרחוב, פינו את התקווה ויאללה אודרוב ילדים לרחוב, פינו את התקווה ויאללה אודרוב ילדים לרחוב.